שלום לכולם, הסרטון הבא מדגים איך מתייגים תמונה כך שנדע לזהות מהו פרי ומהו לא פרי. יאללה, בואו נתחיל. אז דבר ראשון, כמו שאתם רואים, צריך לפתוח תוכנת פיינט. לאחר מכן צריך לבחור, אנחנו יכולים לבחור האם לעשות זום אין, זום אאוט. השלב הבא יהיה בעצם לבחור את הצבעים שלנו, אנחנו נכניס 0064 ונקבל כחול. ברגע שקיבלנו את הצבע הכחול, בעצם אנחנו צריכים להגדיר ששני הצבעים, גם הראשון וגם השני, יהיו כחול. עכשיו אנחנו יכולים לבחור לצבוע, אנחנו רוצים לצבוע קטעים גדולים, אז אנחנו יכולים לצבוע עם עיגול גדול, או עם... אפשר לראות שעכשיו אני פה אני צובע עם עיגולים, וכך אני תופס שטחים גדולים יותר. אפשר באמצעות המחק, אחרי שאני מסמן, צריך לעשות דלית כמובן, אפשר על ידי כלי של ריבוע. מה שנוח לכם, כל הכלים שאתם בוחרים, כל עוד אתם באמת צובעים, הכל לגיטימי ובסדר גמור. בשביל לצבוע את הקטעים הקטנים, אנחנו נבחר את הסימן של המחק. אוקיי, המחק הוא בסך הכל קוביה יחסית קטנה יותר, שאפשר בעזרתה לצבוע יחסית במהירות את קווי המתאר. שימו לב שאני עושה את זה יחסית די זריז, הסרטון עצמו הוא לא בזום, זה המהירות שבה זה נעשה. עכשיו עשיתי זום על ידי העכבר וקונטרול, הגלגלת בעכבר וקונטרול מאפשרים לעשות זום, ואני יכול לעשות תיקונים קטנים יותר בצורה יותר מדויקת. שימו לב שאני ממשיך באמצעות המחק ואני מסמן את קווי המתאר של הפלפל כדי שתהיה לי יחסית צורה מדויקת. גם כאן שימו לב לקווי המתאר שאני מדגיש אותם. כשחשוב לציין את ההבדל בין עלה או קץ, שימו לב שהעוקץ לא סומן בכחול. אני עכשיו עושה זום כדי שנסתכל על זה. חשוב להבחין בין עלה או קץ ופלפל. הפלפל פה הוא צהוב, העוקץ הוא ירוק, העלה הוא גם כן ירוק. את העלה אנחנו לא נצבע, אנחנו נצבע רק את העוקץ ואת הפלפל. אחרי שצבענו את הפלפל, נראה שאין לנו תיקונים, נעשה זום אאוט ונגלה שיש לנו עוד קצת דברים לצבוע, כי הפלפל שלנו הוא חצי ירוק וחצי צהוב. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו עושים, אני צובע בעצם את העוקץ, הוא נקרא גם פדנקל, באמצעות צבע ירוק. שמתי 0.255.0 ואני צובע את זה יחסית בזריזות. שימו לב שפה אני חייב עבודה יותר מדויקת כדי לצבוע את זה, ושימו לב שלא צבעתי את העלה. זהו, בהצלחה.